צהל מחויב לשנות את המציאות הביטחונית פה בצפון מהיסוד, כדי שנוכל להחזיר את תושבי הצפון הביתה ממקום של ביטחון ותחושת ביטחון. בשבועיים האחרונים אנחנו תוקפים את ארגון הטרור חיזבאללה באופן מאוד משמעותי. יש לנו הישגים רבים ויש לנו עוד תוכניות קדימה. ההיערכות שלנו בעורף מבוססת על שלושה מרכיבים מרכזיים. הגנה אווירית, התראה וההתנהגות שלכם האזרחים. ההגנה האווירית היא לא הרמטית, יש זליגות, כמו שאתם רואים גם כאן. לכן, כששומעים התראה, נכנסים מיד למרחב המוגן. ואם אין לכם מרחב מוגן תקני, בוחרים את המרחב הכי מוגן שיש ונכנסים אליו. זה פשוט מציל חיים. תהיו קשובים, תהיו דרוכים ותקפידו על ההנחיות.